מה הם עשו לי לזוז מהמיטה? טוב, זו הייתה רק תאונה, אתה ניסית לעזור. לא תסלח לי על זה בחיים. למה? כי הרסתי את החלום. אז תסדר את זה. אבל הגור הזה עשה מעשה בלתי אחראי. לא הייתה לו שום זכות לדחוף אותך ככה מעבר ליכולת שלך. אהבה, דאפי. אי פעם שמעת על כוכבת פופ שאין לה בן זוג צמוד? רגע. מה עם אח שלך? מה את צוחקת? דווקא חמוד. רגע, יש בן אחר משהו? לא, מה פתאום, נראה לך? נראה לי שהוא הגיע. מי? החבר הסלב שלך. זו כמעט אהבה בינינו, הלוואי שבסוף נהיה יחדיו. פה זה האודישנים ללהקה? פה היו האודישנים ללהקה עד שנכנסת והפרעת. כל מה שאני מבקש מכם זה שתתנו לה הזדמנות הוגנת להראות למה היא מסוגלת. אתם הולכים להיות הזוג המלכותי של מדורי הרכילות. איזה סיבה. שלום, תמר. זו מיקה מהמכינה. אני מציעה לך להחלים מהר, כי ברגע שאת חוזרת לעצמך, אודישן ללהקה. החלטנו לתת לך צ'אנס אחרון. תודה, תודה רבה. תודי לחבר שלך. הוא הגיע היום לאודישן ונלחם בשבילך כמו נמר. צריך לראות את תמר, צריך לספר על משהו מאוד חשוב. אנחנו פשוט לא מוכנים שתמשיך להתראות עם הבת שלנו. מזל טוב, אני רואה שהורידו לך את התחבושת. כן. למה פרצוף? ההורים שלי עדיין לא מרשים לי להיפגש עם גור. אפילו שהוא המאמן והציל לך את האודישן? אפילו. תראי, את הבת היחידה שלהם. אפשר להבין שהם קצת נלחצו שבא אמבולנס לפנות אותך. אבל אני מתגעגעת אליו. לא נורא, בינתיים יש לך אותנו. ולנו יש תוכניות. אוקיי, אז לפי הטבלה של היום, יש היום הצגה במרכז לאומניות הבמה. ובערב טעימות בשוק האוכל, זה היום הכי מרגש. את יודעת מה הכי מרגש? לקחת את הטבלה שלך ולהעיף אותה לפח. אני כל כך שמחה שאמרתי את זה, חשבתי שרק אני משתגעת מזה. ברור שלא רק את. אנחנו פשוט התרגלנו אחרי 10 שנים. מה עשתה הפעם? זו זוגת אופנה שלנו רק בעוד שבועיים, ועכשיו היא רוצה להחליט איזה שיר לנגן בשעה 5:20. ומה לא בסדר בזה? את חייבת להשתחרר קצת, אלינור. אז טוב, זה הכיף של החיים. יש לי רעיון. בואו נצא היום בלי שום תוכניות. מה בלי תוכניות? בלי תוכניות. לאן שנרצה באותו רגע, נצא. רעיון נוראי מנגד. ואני רוצה להוסיף עוד כלל. היום אלינור מביאה רק את עצמה. בלי ארנק ובלי טלפון. עוד רעיון נוראי מנגד. אין מה לעשות, אלי. את מכורה לשליטה, ואנחנו נגמול אותך מזה. המכורה, אני יכולה להפסיק מתי שבא לי. זה מה שכל המכורים אומרים, חמודה. אנחנו אומרות שאת לא יכולה לשרוד יותר משעה בחוץ בלי ארנק טלפון והטבלת פעילויות הזאת. ואני אומרת לכם שאני יכולה בקלות. ממש. אין בעיה, נפגש בחוץ עוד חצי שעה. מה את עושה פה? שאלה מה את עושה, אלינור? אני? כלום, סתם מתרגלת. כן? אז מה הטלפון שלך עושה ביד? זה? סתם, נו, רציתי להטיל אותו בזמן שאנחנו לא פה. ומה זה הטון הזה? מה את מרגלת אחרי? באתי לוודא שאתה לא לוקחת שום דבר שאסור. אז הנה, אין טלפון, הוא פה קדימה, הכל בסדר, בואי נלך. מה זה הרעש הזה? איזה רעש, שמעת רעש? אני לא שמעתי שום רעש. כן? אז למה הכיסים שלך מנופחים? שום דבר, נו. אני לא מאמינה, תראי איך את מרמה. מה מרמה? אין פה לא טלפון ולא ארנק. כן? כמה דברים הכרחיים. מה הכרחי במראה? הלו, אם מישהי פתאום תרצה לראות שאין לה איזה לכלוך בין השיניים? כן, בפנס, אני חושב שאני אתקע באיזה מערה חשוכה. בקיצור, אלי, את לא לוקחת כלום, וכלום זה אומר כלום. אלי! יואו, אני ממש...
ממש מקווה שאלינו תשתחרר קצת היום. את לא מבינה כמה קשה לעבוד איתה. אני לא מבינה, אני סובלת מזה 10 שנים. תמרי, בואי נצא לדבר איתך שנייה, לבד. אוקיי. טוב, אני למטה עם דפי ואלינו. תמרי, אבא ואני שמנו לב שאת קצת עצובה בימים האחרונים. אתם באמת לא מבינים למה? אני מתארת לעצמי שזה בגלל שאסרנו עלייך להיפגש עם גור. זה לא שאני לא מבינה אתכם, גם אני די האשמתי אותו בהתחלה, אבל אחרי שגיליתי מה שהוא עשה בשבילי ו... תקשיבי שנייה, אנחנו חשבנו על זה עוד קצת. וכנראה ששפטנו אותו מהר מדי. סך הכל הוא ניסה לעזור לך. קצת נסחף אמנם. אז רגע, זה אומר ש... אתם מרשים לי לחזור להיפגש איתו? כן, אבל יש לנו תנאים. קודם כל, שום הרפתקאות משוגעות מאחורי הגב שלנו. שום אימונים על אופניים. ואם את מתקבלת ללהקה, את לא מפסידה אף חזרה בגללו. מבטיחה לי? מבטיחה. מבטיחה. כן. ממש מבטיחה. היי. לאן אתה? אני נגן קצת בפארק. וואי, תגיד, שמעתי אותך לפני כמה ימים מנגן איזה שיר שלך, כמעט אהבה, משהו כזה? ממש יפה. תודה. כתבת את זה על מישהי אמיתית או...? לא, לא, על מישהי דמיונית לגמרי, זה הצעה שלי. מוזר, כי זה דווקא הזכיר לי איזה ערב שבילינו ביחד אחרי ההקרנה של דפי, בעיקר השורה הזאת על היפהפייה שהגיעה בארץ רחוקה והפכה לך את החיים. חשבת שזה עלייך כאילו. לא, לא, זה הכל דמיוני, המצאה שלי. בכל אופן, שירה ממש יפה. לא ידעתי שאתה כזה מוכשר. תודה. תגיד, בא לך אולי לקפוץ לים אחרי זה? בטח. אני ואת, ביחד. או לחוד, איך שבא לך. לא, לא, מעולה. נקפוץ לים ביחד. מגניב. אז ניפגש בים ב3:30? בטח. מעולה. שלום, הגעתם לגור. אני לא זמין כרגע, אז תשאירו הודעה. ביי. מוקי, איפה גור כבר יצא? כן, הוא במילצ'ייק. אז מה הטלפון שלו עושה אצלך? הוא שכח אותו בבית. כן, את זה הבנתי. מה אתה עושה? אתה מוריד לו משחקים, אתה יודע שהוא לא מרשה. תן לי את זה. שנייה, אני... מוקי, אתה תמחוק לו בטעות את כל הזיכרונות, תיתן... רגע! מוקי! יופי, עכשיו זה לא נדלק. בלקת אותה? כמו מאבטח בשדה תעופה, אין עליה כלום. תמר, מה קרה את כזאת זורחת? ההורים שלי אישרו לי שוב להיפגש עם גור. מזל טוב! איזה יופי! כן, שלחתי לו הודעה רומנטית שיפגוש אותי היום בערב. נראה לכם שאנחנו נחזור עד 5? תלוי לאן הולכים. בואו נלך לשחק כדורעף בפארק. נראה לך? כדורעף שוברות הציפורניים? רואות כמה זה בעייתי בלי הטבלה? אם אתן רוצות, אני יכולה ללכת הביתה ו... בואו! נעלה על האוטובוס. דפי, באמת. זה רעיון ענק! יואו, אף פעם לא נשאל אותנו. אבל אנחנו בכלל לא יודעות לאן הוא נוסע. עוד יותר טוב, ככה תהיה לנו הפתעה. בואו פשוט נרד בתחנה האחרונה. ממש התרחקנו, לדעתי אנחנו כבר יותר משישה קילומטר מהבית. תירגעי, אלינור, הכל בסדר, תהני קצת. שואו, בנות, ראיתם איזה קטע באוטובוס? מישהו לחץ על כפתור ושאל את הצור נדלק. מה? באמת רוצה להגיד לי שבחיים שאת עלית על אוטובוס? למה להצטופף עם עוד מיליון אנשים שאת יכולה להזמין לימו לאן שבא לך ומתי שבא לך? אולי כי לימו עולה הרבה כסף. רגע, איך הנהג יודע איפה לעצור לכל אחד? הוא לא, הוא עוצר בתחנות קבועות, ופשוט כל אחד יורד הכי קרוב לאן שהוא צריך. לא מאמינה שאני בכלל מנהלת את השיחה הזאת.
אז את רוצה להגיד לי שאנשים עוצרים בתחנה? ואז עוד צריכים ללכת? בינגו! וואי, איזה קטע! אין, אני חייבת לצלם את הציפור. חברות שלי מאלה לא יאמינו. גם אני לא מאמינה שאני פה, וגם לא ברור לי מה אנחנו הולכות לעשות עכשיו. תרגי, אלינור, תזרמי קצת, תני. אני מנסה, אני פשוט לא בדיוק מבינה ממה. כאילו, עלינו לאוטובוס, אוקיי, ירדנו בחור הזה, ו... היי, יש שם מסעדה. היא נראית אימא. נראית יקרה, אתן זוכרות שאנחנו חוזרות לאיטליה? נו, יהיה בסדר, נחלק כמה מנות בין ארבעתנו. כמה זה כבר יכול להיות? כן. יאללה, נו, בואו נלך. מה קורה, גור? אתה עסוק? לא, לא ממש. מה? בעיות עם תמר? כן. תשמע, אני מבין שהתלהבתי קצת באימון והיא נפצעה בגללי. אבל הורים שלה הקדימו קצת עם התגובה שלהם. בסדר, היא בטוח תתקשר אליך מתישהו. מקווה שלא היום. שכחתי את הנעל בבית. בסדר, היום, מחר, מה זה משנה? העיקר שהיא קרועה עליך. איפה אתה יודע? אני מכיר אותה. חוץ מזה, אני גם מקשיב לשיחות של הבנות בלי שהן שמות לב, אבל אל תגיד לב. אתה שותה משהו? לא, לא, באתי לדבר איתך. היה לי איזה קטע מוזר עם קרין קודם. קרין? היא לא אמרה שאתם רק ידידים או משהו קודם? כן, והיום פתאום היא מציעה שנקפוץ לים ביחד. די! מה, הזמין אותך לדייט? זהו, אתה חושב שזה ממש דייט? איך עוד אפשר להבין את זה? לא יודע מה, פתאום היא רוצה לצאת איתי, אמרה שאין לי סיכוי איתה. אולי היא למדה להכיר אותך קצת בשינתה דאטה. אחד הדברים? כן, מתקות וכאלה. מתקות. כן, בטח. ממש רומנטי. תראי לה איזה שמיכה, סל פיקניק, קרם הגנה. קרם הגנה? אני מרגישה כאילו אכלתי הר. מרגישה כאילו אכלתי הר? שבלה עוד הר. זה דווקא היה טעים או פלאפלה? על הפלנצ'ה. זה כמו מחוות. אז תגידו מחוות. את רואה לי, זה לא כזה נורא לנסות דברים חדשים. בבקשה. קרה משהו? סתם. מלצר? כן. תראה, יש פה טעות. אנחנו הזמנו מהעסקית. זה אמור לעלות חצי. העסקית שלנו נגמרת בשתיים. עכשיו זה כבר מחיר מלא. יש בעיה? לא, לא, אין בעיה. יש בעיה. כמה כסף יש עליכן? לי יש 50. עליי 30. קרין? גם לי יש משהו כזה, לא הביא לי את האשראי. וואו, אין לנו מספיק כסף. אלינור, יכול להיות שהגנבת קצת כסף שלא שמתי לב? ניסיתי, אבל את רוקנת לי את הכיסים. אוי, לא. עשית לי פורח משאף אחד לשים לב. השתגעת? כן, קרין, הרגע שלי עדיין לא בסדר. טוב. חסרים לנו 150 שקל. מה עושים? ידעתי שאסור לי, פשוט אסור לי לצאת מהבית בלי תיק. די, תראו, זה לא נורא, זה ממש עוד מעט נגמר. כשאתם מסיימות את זה, מחכים לכם במטבח לשטוף כלים. וואי, לא שטפתי כלים מאז? בעצם אף פעם לא שטפתי כלים. תקשיבו, בנות, ממש לא נעים לי, אבל אני חייבת ללכת לראיון לטלוויזיה עם דין להב. שרון ממש תכעס אם אני אחר. זה בסדר שאני אלך? בטח, לכי, אנחנו נסדר פה שלושתנו, לא? את האמת ש... גם אני פשוט חייבת לזוז, כי... באתי עם גור אצלי בבית. באמת? הוא ענה לך? לא, אבל שלחתי לו שוב אס-אמס, הוא בטח לא ענה לי בגלל שהוא במשמרת. אתם תסתדרו פה רק שתכן? בסדר, לא נורא, גם זה בעצם חלק מההרפתקה, לא? אז תגידי לי שגם את חייבת ללכת. סורי, אני פשוט... קבעתי עם מישהו בים. טוב, במילא אין לי חיים, אני הולך לשטוף כלים. באמת. אני עוד גדולה, תודה. רגע, בנות, שכחתן להביא לי כסף לחזור הביתה. בנות! איפה את? נתקעתי בשטיפת כלים. איפה דין? איפה חבר שלך? היי. תתמזגו. חשבתי לרגע שהברזת לי. לא נראה לי שבנות בדרך כלל מבריזות לך. טוב, את דין אתם בטח מכירים כולם, וזו דפי קרמון, החברה החדשה שלו. זמרת מאוד מוכשרת, אתם בטח מכירים אותה מה...
מהשיר שמתנגן לו ברדיו עכשיו, שנקרא ירח נשבר? בטח, אני מזהה אותו מהקליפ. אז כמה זמן אתם ביחד? האמת שזה די חדש, הם התאהבו פה במשרד. ממש. תתקרבו בבקשה. בואו מפה. יפה. מקסים, מקסים, אתם זוג מקסים. בואו נעבור לשאלות. כן. אוקיי. איזה חמוד, עשית לנו פיקניק. כן, בקטנה. רוצה לחם או משהו או קרם הגנה? מה? סתם. מצרית מהמילקשייק. את רוצה לקרוא לה? לא, מה פתאום? זאת אומרת... בוא נהיה רק שנינו. תגיד, תן לך אולי ללכת למקום יותר מבודד? מקום... יותר מבודד. שנוכל לדבר בשקט. כבר? כאילו, כן. נראה לי רעיון מעולה. שכחת לשטוף את זה. אוי לא. סתם. זה לא מצחיק. אם אני אראה עוד כפית אחת או צלחת או כוס, אני נשבעת לך שאני אצרח. איפה כל החברות שלך? כל אחת היה איזה עיסוק ממש חשוב ודחוף, אז אני לא יכול. הם השאירו אותך לבד פה עם כל הכלים? מילא זה, הם אפילו לא השאירו לי כסף לאוטובוס. עכשיו אני צריכה ללכת להתחנף למנהל שלכם שייתן לי קצת. שטויות, אני אתן לך כסף לאוטובוס. באמת? תודה. תיתן לי את הכתובת שלך ואני אשלח לך את הכסף בחזרה שאני אגיע הביתה. אני אשמח לתת לך את הכתובת שלי וגם את הטלפון, אבל את ממש לא צריכה להחזיר לי. אני ירון. אלינור. תני לי רק לבדוק שיש לנו מספיק מזומן בשביל שנינו. שלא עשיתי עצמי פדיחות. אני לא מאמינה, אתה מנהל את המסמכים? כן, כן, כולם יורדים עליי בגלל זה. טוב, שתדעי לך שזה... מה זה חשוב? כי אחרי... יש רטיבות, ואז המסמכים נהרסים, ברור. וזהו, עכשיו אני בעיקר כבר ממש מחכה שהאלבום החדש שלי יצא, ושהקהל יראה צד אחר של דין לאב, שהוא לא ראה עד היום. מעולה, מעולה. טוב, תודה רבה. כן, מספיק לכם. מספיק, okay. שיהיה הרבה בהצלחה לשניכם. תודה, תודה. תודה. טוב, תודה שבאתם. בואו, אני אלווה אתכם לחוף. טוב, זה היה מביך. כן, קצת. את עוד תתרגלי לזה, אל תדאגי. האלבום החדש הזה שלך, יש לך אולי קצת חומרים? אפשר לשמוע קצת? כן, בטח שאפשר. נשמח להודעה אפילו. ולחלוטין במקרה יש לי אותו כאן ב-MP שלי. נמצא? אוקיי. אז אפשר רק... תחזיקי, זה בסדר. אוקיי. יואו, זה אתה כתבת? כזה מוכשר. תעשי כל כך מסודה שלא ממשיכה איתך. אולי זה לטובה. ככה אני אוכל לנגן מה שאני באמת אוהב. אם היית יכול להוציא איזה אלבום שהיית רוצה, איזה שירים היית כותב בו? אותם שירים שאני כותב עכשיו, רק עיבודים מקצועיים יותר. ואם היית יכול לפגוש כל זמר בעולם, מי זה היה? וואו. שאלה טובה. מי לחשוב על זה? נו? זה ממש... מה? נו, לא אהבת? לא שלא אהבתי, זה פשוט כל כך... תגידי, תגידי פשוט, אני לא אלב, נשבע. זה פשוט כל כך לא המוזיקה הרגילה שלך, כאילו לקחו את הקול שלך וטבלו אותו בזמר גפן מתוק. סוף סוף מישהו אומר לי את האמת. זה די זבל, אה? מה? אז למה אתה... כי זה מה שמוכר. אבל התקליט הראשון שלך... התקליט הראשון שלי, מכירים אותו 20 מעריצים שרופים, וזה פשוט לא מה שמכניס כסף. וכסף זה מה שמעניין אותך? כן. כי ככה אני יכול לממן את התקליט הבא שלי בשביל אותם המעריצים השרופים. אז
אתה עושה מוזיקה מסחרית כדי שאחר כך יהיה לך חופש לעשות מה שאתה באמת אוהב. בדיוק. טוב, ההצגה שלכם נגמרה. הייתם מצוינים. כן. יכולים ללכת. רגע, לא. דין, אני צריכה אותך לשתי דקות לעבור על העטיפה החדשה של התקליט החדש. דפי, את משוחררת. אוקיי. היית מעולה. היה לי נעים מאוד. מחכה להצגה הבאה שלנו כבר. גם אני. מה, יום קשה? כן, משמרת כפולה. לא כיף. הכנתי לך את תפוחי האדמה שאתה אוהב. איזה מלכה, אמא. תגידי, ראית את הפלאפון שלי? שכחתי אותו בבית. האמת שכן. ואת יכולה להגיד לי איפה הוא? אני רוצה לבדוק אם היו לי הודעות. אז זה ייקח קצת זמן. הוא בתיקון. שלום, הגעתם לגור. אני לא זמין כרגע, אז תשאירו הודעה. ביי. היי, מותק. טנה, הוא מסנן אותי. השארתי לו מלא הודעות, ושני אס-אמסים והוא לא חזר אליי. רגע, תירגעי, מה קרה? גור, הוא לא רוצה אותי יותר. למה את חושבת דבר כזה? נו, עובדה שהוא לא חזר אליי. אולי הוא עוד פגוע מהיחס של ההורים שלך. או שהוא כועס שלא התווכחת איתם כשהם אמרו לך לא לראות אותו יותר. באמת היו קצת לא נחמדים אליו. הוא היה הכי מקסים, ופשוט עכשיו איבדתי אותו. לתמיד. אמר, תירגעי. למה תמיד הכל נהרס לי? אז... מה את עושה כשאת לא שוטבת כלים על ארוחה שלא שילמת עליה? מלא דברים. ספרי לי אחד. האמת שיש לי טבלה עם פעילויות לכל יום, אבל חברות שלי הכריחו אותי להשאיר אותה בבית. וכן, אני יודעת שזה חנני לעשות טבלה, אבל רק ככה ימים בחופש לא מתבזבזים. את מתכוונת למשהו כזה? גם אתה? ברור, אחרת החופש בורח לי. גם מנהלן את הארנק, גם טבלת פעילות. הוא מתחיל להיות מפחיד. ואם היית יכול לבחור איזה מאכל שתאכל כל החיים שלך, במה היית בוחר? פיצה, זה קל. כן, אבל עם איזו תוספת מותר לך רק אחת? בצל. איו! מה את שמה על הפיצה? כל דבר שלא מריח לך מהפה. אוקיי, ואם את היית צריכה לפגוש מישהו מפורסם, חי או מת, לא משנה, מי זה היה? את יכולה לעבור שאלה? למה? תחשבי, סוכן דוגמניות, דוגמנית, שחקן. כי ביקשתי. אוקיי, סליחה. מה... אני פשוט לא חושבת שאתה יכול להבין את זה. תעשי אותי. כולם באלי חושבים שהגעתי לארץ כי אמא שלי רצתה שאני אכיר יותר טוב את המשפחה שלי ואת החיים בישראל. זה לא נכון? בכלל לא. אני רציתי להגיע לארץ. ואני גם לא נמצאת פה סתם. אז למה את פה? כדי למצוא מישהו שלא ראיתי המון שנים. קוראים לנו אחורבי. מי זה? אבא שלי. היי, הגיע הרגע שלנו. כן, סיימנו ללמוד, התבגרנו. ועכשיו זה הזמן לצאת לרקוד. היי, אולי נצלם איזה סרט, ואולי מסיבה עם החבר'ה. כן, החופש שלנו.
ימים מאושרים.